מסרת שביעית, פרק ו, משנה ג. עוד חודש סיום, בעזרת השם. עוד חודש סיום, מה? של המסרת. שקור, שוחד. כן, תעזור אותו. כן, נדעו שם. נדעו לגיע את זה היום שעברות לא פה. כן. אומרת המשנה. התקרבנו. משנה ג' המצלים שעדו עליהם כשמים וצמחו, אם היו רעים שלהם שרועים, אסורים. הוריקו, הרי אלו מותרים. אביך הנניה בן ארדיגונוס אומר, אם יכול אני להידרש בעלים שלהם, אסורים, וכנגד כן, בצלים שירדו עליהם גשמים. כאן מדובר בבצלים של השנה השישית. בצלים שכמו עכשיו. בצלים של השנה השישית. גדלו בשנה השישית. בן אדם כתף אותם. סיים ללקוט את הבצלים. שם אותם באדמה. סתם בשביל לשמור אותם. לא בשביל שיצמיח לו ישועות, לא בשביל שהם יצמיחו, אבל ירדו עליהם גשמים בשנת השמיטה ויצמיחו. עכשיו גדלו עלים, עלים ירוקים, בצל ירוק גדל. אני לא יודע אם זה בצלים, זה גדל מחמת הגשמים, זאת אומרת זה השריש, והעלים האלו שגדלו זה שייך לשנת השמיטה, ואז צריך לנהוג בזה קדושת שביעית, או שלפעמים הבצל, כשאתה מניח אותו ככה, אז הוא עולה בו עלים גם ככה. לפעמים בצל, כשאתה מניח אותו, בלי להשריש, כן, בלי האדמה. עולה בו ככה, עולה מאליו בצל ירוק. אז אם עולה מאליו בצל ירוק, אז מותר. אין בזה קדושת שביעית. אבל אם לא עולה מאליו, אם זה לא עלה מאליו, אלא זה בגלל שזה ישריש, אז יש בזה קדושת שביעית. אז איך נדע אם זה, יש בזה קדושת שביעית או לא? אז המשנה אומרת, בצלים שירדו עליהם וגשמים וצמחו. אם היו העלים שלהם שחורים, אסורים. הוריקו, הרי אלו מותרים. זאת אומרת, אם העלים הם כהים, שחורים הכוונה היא כהים, כמו אתרוג הקושי. אתרוג שהוא ירוק כהה. אז אם הם כהים, כהים, אז זה סימן שזה בגלל שזה השריש, אז הצמח שלהם הוא גם כן כהה. אבל אם הם סתם גדלו מעליהם, אז הוא פחות כהה. הם הוריקו. הוריקו, הרי אלו מותרים. הוריקו זה, בלשון המשנה, זה יותר נוטה לצהוב. אז אמנם גדלו עלים, אבל הם בצבע שהוא ירוק בהיר, לא ירוק כהה, אז זה לא מכוח האדמה. מכוח האדמה היה צומח בצל ירוק כהה. כן. כן, נכון. פניו מוריקות. יפה. זה לא מלשון ירוק. לא, מלשון המשנה, או מלשון הגמרא, הירוק, יש ירוק שהוא דומה לצהוב. ככה הגמרא מביאה. עכשיו, אם צריכים להגיד שמישהו שמח, אז אומרים שהציבו, לא? הפנים שלו הציבו. פניו צהבו. צהבו פניו. זה מלשון שמחה. כן, שמחה. טוב, זה דברי תנא קמא. רבי חנינא בן אנטיגנוס אומר, אם יכולים להתלש בעלים שלהם, אסורים. אם הם יכולים להתלש בעלים, זאת אומרת, כשאתה תופס את הבצל ירוק, ואתה רוצה לעקור אותו מהאדמה, אז אתה לא צריך לחפור מסביב בשביל לעקור אותו. מוציא אותו ככה. אז אתה תעשה בדיקה. אם אתה תולש את הבצל, ואז כל השורש יוצא מהאדמה, אז תדע לך שהבצל שגדל, זה בצל מחמת האדמה. זה השריש מחמת הגשמים, וזה גדל, תוספת הגדילה שלו הייתה מחמת האדמה, וממילא נוהג בו קדושת שביעית. אבל אם כשאתה תופס אותו לפעמים, אז הוא נתלש לך עלים, אתה תופס רק את העלה והבצל נשאר שם למטה, אז הסימן שזה לא גדל מהאדמה, זה לא מכוח האדמה, זה גדל סתם מהאוויר. לכן הוא כזה חלש, ואז לא נוהג בזה קדושת שביעית. זה הסימן של רבי חנינא בן אנטיגנוס.
וכנגד כן מוצאי שביעית מותרים. כנגד כן מוצאי שביעית מותרים. מה הכוונה? כנגד כן מוצאי שביעית מותרים. אם אדם היה לו בצלים של השנה השישית, לא של השנה השביעית, בצלים של השנה השישית, שם אותם בקירור, לא יודע איפה שם אותם, שם אותם כמו שלמדנו במשניות שקדמו, שם אותם באדמה בשביל שמירה. כל השנה השביעית הם היו שמורים. עכשיו, בשנה השמינית, הבצלים קצת גדלו. זה צימח. עכשיו, אני לא יודע, אם הבצלים האלו שגדלו, עכשיו הבצל ירוק הזה שגדל, זה שייך לשנת השמיטה, או שזה שייך, זה משהו שגדל עכשיו, בשנה השמינית. אז אותו סימן, אבל להפך. אם זה נתלש, עם השורש, עם הזה, הסימן שזה גדל בשנה השמינית, לא בשנה השביעית. כי עכשיו אנחנו מדברים על בצלים שיוצאים מהשמיטה. זה בצלים של השישית, שמר אותם בשנת השמיטה, באדמה, ועכשיו הם יוצאים למוצאי שביעית. עכשיו יוצאים לשנה השמינית. אז אם הבצל יוצא עם כולו, עם השורש, אז אני אומר שמה שהוא הוסיף, הוא הוסיף את זה בשנה השמינית. אבל אם הוא לא יוצא, אלא הוא נתלש לי, אז הסימן שהבצל הזה גדל בשנת השמיטה, זה שייך לשנה הקודמת, ואסור לך. הבצל הזה אסור באכילה, קדוש בקדושת שביעית. מותר, אבל הוא קדוש בקדושת שביעית. מה קורה אם יש בצל שמשאירים אותו באדמה, לא עושים אותו בשנה השישית? כן. ואני רוצה לרקוץ אותו בשנה השביעית. יפה, שאלת מצוין. אז בזה, יש, הרי אנחנו יודעים שירקות הולכים בהם אחרי לכיתה. רק דעת הרש, שכל ירק, גם ירקות שאני הולך בתר לכיתה, אז הוא אומר, זה בגלל שעדיין הם לא ראויים לאכילה. לא, זה ראוי. אבל אם היה ראוי בשנה השישית, ככה דעתו, ירק שהיה ראוי בשנה השישית, רק אתה סתם השארת אותו באדמה, לא הספקת לקטוף אותו, הוא אומר, תלך אחרי השנה השישית. לא הולכים אחרי השנה השביעית, לא נוהג בו בכלל קדושת שביעית. ככה לדעת הרש. אבל בגדול, אנחנו יודעים שכל ירק הולכים אחרי לכיתה, אחרי לכיתה ממש. ולכן גם אם הוא היה ראוי לאכילה בשנה השישית, אם כתבת אותו בשנה השביעית, אז חל עליו קדושת שביעית. גם השנה השמינית, איך? נכון, מצוין. גם במקרה הקודם, היה לך ירק שגדל בשנה השביעית, היה ראוי לאכילה בשנה השביעית, אבל יצא למוצאי השביעית, אבל שמה, זה כבר בעיה אחרת של ספיחים. ספיחים זה כל הירקות שהם בלשון התורה, ספיחים זה ירקות שהם גדלים עליהם, בגלל שיש להם זה. לפעמים הם נופלים גרגירים מהשנה הקודמת, וזה נופל באדמה ומצמיח. ואז חכמים גזרו על הספיחים, שהספיחים של השנה השביעית אסורים. למה? בגלל שאם בן אדם, אם היה מותר לאכול ממלפפונים או עגבניות של השנה השביעית, כשזה גדל מאליו, אז יש כאלה שהם עמי הארץ, חשודים, הם ילכו ויגדלו בשנה השביעית, יעברו על האיסור של התורה, והם יגידו, זה גדל לבד, זה גדל לבד. זה לבד, זה לבד נהיה. שורות, אבל... כן, זה התפקשש ככה, זה לא לבד. לא, אבל אסור לגוע בהם, אסור לגוע בהם. אז מה, אז באמת יש מקומות, המקומות שגזרו על הספיחים, אז אסור באכילה. כדי שאנשים לא יתעסקו איתם. אסורים באכילה. אבל זה לא גורף כל מקום. לא, למשל בסוריה לא גזרו על הספיחים. זה מה שלמדנו ביום... אתמול. בסוריה, כן, לא גזרו על הספיחים. זה מקומות שלא גזרו על הספיחים. אבל בשאר ארץ ישראל גזרו על הספיחים. המשנה אומרת למסכת שקלים, שבשנה השביעית, הרי בפסח, אז היו מקריבים את קורבן העומר. מה זה קורבן העומר? קורבן העומר זה אסור לאכול שום לחם של השנה החדשה, שנעשה מהתבועה החדשה של השנה, עד שיגיע יום ט"ז בניסן.
ואז ביום ט"ז בניסן היו מקריבים בבית המקדש איזה קורבן, זה נקרא קורבן העומר, ויחד עם הקורבן הזה היו מביאים את השעורים שהיו לוקטים, היו לוקטים את זה קציר העומר שלמדנו בפרק א', שקציר העומר דוחה את השבת. גם בשבת הולכים קוצרים, עושים את הקצירה הזאת, את הקציר של העומר, כיוון שזה מצווה שזמנה קבוע. אז אז המשנה אומרת, מה הדין, מה עושים בשנה השביעית? זה הלכה, זה דרך אגב הלכה שנוהגת גם בזמן הזה. ולחם וכלי וחרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה, עד אביאכם את קורבן אלוהיכם, חוקת עולם לדורותיכם. אז גם בזמן הזה אסור לאכול מהתבואה החדשה, מלחם שנעשה מהתבואה החדשה, עד יום ט"ז בניסן. היום אין לנו את קורבן העומר, אז אנחנו צריכים לחכות עד יום ט"ז בניסן, שאחרי ט"ז בניסן, עובר ט"ז בניסן, אז מותר לאכול מהתבואה החדשה. אין קורבן העומר, אבל היום, היום גורם. מה? כן, אבל בט"ז בניסן, אז מיד בבוקר. מה זה תבואה חדשה? ממה שאנחנו קוצרים מעכשיו? כן, אז לפי האקלים של ארץ ישראל, זה לא כל כך שייך. בגלל שקוצרים את התבואה רק אחרי פסח. נכון? או שיש בדרך כלל קוצרים את התבואה אחרי פסח, מניחים אותה לייבש. אז זה אבל לפעמים עומדים בקצוות משהו ועושים איזה עושים איזה שפעים תחיקה שבועות, אז אסור לאכול. ולחם וכלי וחרמל, בן אדם שרצה חיטה הלך לשדה, קצר כמה שיבולים, שם בעריש את הגרגיר החיטה האלה, אני יודע מה עשה, אסור. ולחם וכלי וחרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה. ממתי זה? מתשרי כאילו? מתז בניסן. מה זה נקרא חדש? ממתי שקצר ומתי? כל תבואה שזרעת אחרי תז בניסן, כל תבואה שזרעת שנזרעה אחרי תז בניסן אסורה באכילה עד שיגיע יום ט"ז בניסן. מה זה גם היום? גם היום, הלכה למעשה, כל תבואה. לא חשש חדש. איך, אבל גם שנת שמיטה יש לפני. לא, לא שנת שמיטה. זה לא קשור לשמיטה, זה כל שנה יש את זה. כל שנה יש את זה. כתוב לא חשש חדש. על ינות, על קמח. לא, יין מה זה יין? יין זה משהו אחר. כתוב שם. לא, אולי בקבוק חדש. תבל ועורלה. בקבוק חדש זה משהו אחר. כן. גם היום הם לא עושים, לא יודע, אני לא רואה שכתוב בקבוק חדש. לא, הם עושים את זה בגלל שהם מחמירים בבקבוקי זכוכית, שהם אומרים שיש בזה בליעה. האשכנזים מחמירים בבליעה מכלי זכוכית, ככה הרמ"א כותב בהלכות פסח. זה מסיים את הדברים שלהם באמבטיה שלושה ימים. כן, הם מחמירים בכלי זכוכית, הם אומרים שיש לו בליעה. גם הבן איש חיים מחמיר בזה, אבל דעת הרב עובדיה שכלי זכוכית לא בולעים ולא פולטים, אין לך בכלל... מה? באמת טומאה. יש, טומאה יש בכלי זכוכית. אבל הוא יוצא ככה, כן, אתה שוטף אותו. שטיפה והדחה בצונן, זה מה שצריך לעשות, לא צריך יותר מזה. אבל התבואה החדשה זה משהו אחר. תבואה חדשה, אז בזמננו האקלים שונה, אז לא יוצא שזורעים בי"ז בניסן או בסוף ניסן. יש מישהו שזורע תבואה בסוף ניסן? אף אחד לא זורע תבואה. חמשת מיני דגן. או. אז עדיין, אבל בארצות הברית יפה. לא רק בארצות הברית, גם הביאור הלכה מדבר יפה. על רוסיה, שם יש להם זמנים שהם זורעים אחרי ניסן, בסוף ניסן או באייר, וקוצרים את זה משהו כמו חשוון, ואז יש להם בירה, הם משתמשים בזה למשקאות החריפים שלהם, וזה חדש, זה חדש, וחדש אסור מן התורה. ובחוץ לארץ, הבח בהלכות חדש, ביורי דעה, אז הוא רצה לחדש הלכה, חידש חידוש גדול, וזה סנגוריה גדולה על ישראל, שבחוץ לארץ לא נוהג איסור חדש. אבל זה כולה גדולה מאוד, שהרבה מהאחרונים חולקים על זה, זה המצאה חדשה. שמעתי פעם שיעור שלם על הרב עובדיה,
על זה? הוא אומר, וזה... מה פתאום? מה פתאום? איפה מצאנו כזה דבר בראשונים שיגידו שחדש לא נוהג בחוץ לארץ מהתורה? איפה כתוב החילוק הזה שזה מצוות התלויות בארץ? יש איזה טעם לאיסור החדש? איזה טעם מפורש כאילו שאנחנו מבינים? מה שספר החינוך כתב שהקדוש ברוך הוא רוצה שהתבואה החדשה כן, תיתן מנחת העומר, ספירת העומר, זה מהתבואה החדשה היו מביאים הרי קורבן לבית המקדש ואחרי זה, זה מתיר לך כמו שתרומה מתירה לך לאכול את כל היבול פדיון הבן, אתה נותן את הבן הראשון, אתה נותן לבכור פתח חמור, אתה נותן לכהן גם בהמה טהורה אם זה שה אז גם כן, הבכור שייך לכהנים הבכור, המעשר כל הדברים האלו שייכים הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לבן אדם תדע לך, זה שלי אתה ושלך שלי, זה שלי אז אחרי שבן אדם מרגיש ככה אז הוא כן זה ההפך עם מה שבן אדם חושב בן אדם חושב, כוחי ומוצם בידי, עשה לי את החיל הזה זהו, וישמן ישורון ויבעט בדרך כלל ככה זה, בדרך כלל וישמן ישורון בדרך כלל, שבן אדם הוא כבר מגיע לזה וישמן ישורון ויבעט כמו שדיברו על החורף של השינה אף פעם לא ידעו אחרי זה לא רואים מה עשו לפני תעלינו בבוקר באמת, תראה, מי שירד הגשם הראשון וגם כשירד הגשם הראשון הרבה נזק, הרבה נזק עכשיו אני עושה את זה שמענו את זה פה לא, פה לא השמעת את זה שמעתי לך לי בדרך, בנסיעה, פה לא השמעת שמה? רב שלום כהן, נתן שיחה עד כמה ימים לפני לא, זה היה מתקופת הרב שלום בניסן הוא אמר את זה בניסן? הוא אמר את זה בניסן שמה? הוא אמר בחודש ניסן, שנה שעברה כשקימו את הממשלה האומללה הזאת והתחילו לדבר על הגזרה של הגיוס בני הישיבות אז הוא אמר, אלה משוגעים, אתם חושבים להילחם עם הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא לא צריך תותחים של איראן ולא צריך פצצות. שלג אחד מביא לך, משבית את כל המדינה עם השלג הזה. ככה הוא אמר, בחודש ניסן, שנה שעברה. אומר, אתה נלחם עם הקדוש ברוך הוא? שלג אחד יביא לך ומוריד אותך. אומר, השלג כמו שיש בחוץ אל הארץ. הנה, יש לשמוע. תשמיע, בוא נשמע את זה. אמרו לי שהוא דיבר והוא בכה, הוא לא... היה כינוס של כל מועצות גדולי ישראל. כן, אז הוא דיבר שם, היה הנציג של כל מועצה והוא דיבר. אז הוא אמר, מי שיפגע בזה בעיקר, מהגזרה הזאת של הגיוס, זה בני התורה הספרדים. למה? הוא אומר, הליטאים, האשכנזים, אז הם חזקים, ההורים שלהם חזקים. הוא אומר, אלה הספרדים, מאיפה הם באים? מכל ערי הפריפריה, מהמושבים, מהצדדים. הם לא מספיק חזקים בשביל להילחם. יבואו, יגידו לו, או שאתה מתגייס או כלא. מה הוא עושה? הוא הולך להתגייס. הוא אומר, מי שיסבול מזה, בעיקר, זה הספרדים. ושם זה אגודה אחת, זה חזקה. ואז הוא התחיל לבכות, וזהו, הוא לא יכול להמשיך לדבר. הוא היה, עליו כל הזמן דיברו, שהוא... אני חצי שנה בערך עם הלוטו שעה, ככה אמר לי, מי ששלח לנו את זה, עליו הגאון, עליו שלום כהן, שירת פרט יוסף, כן, חבר מועד חכמי התורה, שאמר קטע, כשהתחילו לעשות לנו את כל הגזרות על עולם התורה והכל, והוא הזיע אותם. למה תדערו לכם? אל תחשבו שאתם חזקים יותר מדי. כי בשביל בורא עולם, אתם כלום. בבקשה חיים, תשמע את הקטע שאני בעצמי עוד לא שמעתי אותו. חושם ללחם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יוריד להם שלג כמו שמוריד בחוץ לארץ, ישתק את כל המשוגעים. לא צריך בשבילכם תותחים, אתה חושב? צריך בשבילכם את זה של איראן? שלג יוריד לך את זה מספיק, ישתק אותך לגמרי. מי אתה? מתי. הם עושים הרבה צעות, אני אומר לך, עושים את האנשים. תשמע, לפני שבועיים בלון של חב"ד, שבת, כתוב שם שדובר עליי, ושמים אומר במרוקו,
שנה הרוב, לא שנה הרוב, לא שנה הרוב. שנה הרוב. לא נולדו גשמים. גם שם בצורת ובצורת. המלך שאל את החזאים, אבל לא חזאים. אין צפי גשם לזמן הקרוב. אחרי שלושה חודשים שאין גשם, הוא אסף את העלה ואמר, ככה אני הלך לרבנים, ליהודים, ביקש מהם שהתפללו על הגשם. במרוקו. במרוקו, כן. הרבנים אספו את כל הרבנים, ואמרו שזה, התפללו כל השבת, מיום ראשון, שבוע שלם גשם. אומר במדינה שלנו, מי, הממשלה תלך לבקש מהדתיים להתפללו, אין שום דבר. אבל בדרך כלל הרבנים עושים עצרת. אני לא יודע למה לא עושים עצרת. אבל הבידוי הצטגש שהמלך בונה לרבנים. גוי שהולך... הוא מכיר בנושא הזה. כל המדינת הם ביקשו מכולם, אתה יודע, חילפו. הוציאו הוראה כזאת לכולם. ובאמת, מיד אחרי יום אחד של תפילות כבר קיבלו... שבוע שלום, אני לא יודע. מנה יפה כזאת. הם עשו פה את אנשים, אני אומר לך... פחות ברכות על איך מקרוב מי שהיה מסתמך על הגושים הקטנים כן, שמה, יש כאלה הסתמכו גם על זה, אני לא עזר להם עכשיו עושים על גיל 70 של אבות הוא מחייך שם בצד, לא נכון מה זה, זה הגיל קטנים מה אני עשיתי לך? מה זה יכול לאחר את הרימו תגיד? מה נעשה? השם ישמור. השם ישמור. התאימות של אנשים שהם מתפרמים זה ממש איכותי. זה חזקה משלו בינתי. עד רבה. כשעם ישראל קודשים אותם, אז יוצא שמן. ככה זה. צריך לדעת שמכל גזרה, אז בסופו של דבר יצא טוב. הקדוש ברוך הוא העמיד את המן, בסופו של דבר, למה המן נקרא צורר היהודים? כי הוא צרר את כולם. כולם נהיו כולם אגודה אחת. הוא אומר, יש נועם אחד מפוזר, מפורט, כל אחד ככה. עשה להם גזרה, כולם נהיו מגובשים, כולם נהיו מאוחדים, אחים לצרה. זה גם אמרו על הכנס הזה של הרבנים. כן, נכון, אתה רואה שכולם... כל האדמו"רים, כולם ביחד. לא, אבל כל יש אנשים דומים שם ככה למה, שילדים יש להם כוללים, היה להם ישיבות, היה להם זה וזה, תולדים להם, אפילו בברוקו לא היה להם כוללים. אז הוא מסביר לו שאנשים גם עבדו וגם עבדו, בצורה כזאת שבאמת, הם עבדו ביום, אז הם עבדו כל הלילה, בלי הפסקה. עמיקה ותפל, כאילו. כן, העבודה הייתה בשביל מה שנקרא... צריך לדעת שעם האנשים האלה, הבטלנים, הוויכוחים לא עוזרים, בגלל שזה כמו שאתה בוא ותסביר. כן, זה לא את השפה בכלל. אתה בוא ותסביר לבן אדם שהוא לא מבין כלום ברפואה, יבוא איזה קרדיולוג, תתחיל להסביר לך עכשיו דברים, הוא מדבר איתך במונחים אחרים, אתה מבין, אתה לא מבין בכלל מה הוא רוצה. ממתי טיפש מטופש כזה עם הארץ, שלא יודע מה זה צורה של לימוד, לא יודע בכלל מה זה הערך של לימוד, הוא יבוא ויכתיב לי מה ללמוד וכמה ללמוד, אתה יודע בכלל מה ההיסטוריה של עם ישראל, במה אתה קורא לעצמך בכלל מדינת היהודים, אם אין לך שום יהדות, במה אתה מה אתה יודע מהחיים שלך? אין בכלל לסיג וסיג, אין בכלל מה לדבר איתו, אנחנו לא מדברים בכלל על אותו קהל, על אותו גל, זה לא... לא צריך להיות מבין בלימוד, אבל קודם תעריך, אבל אחד שעושה לך קודם כל אתה אפס. עכשיו אני אתחיל לדבר, אז על מה לדבר? אז אני שסביר לבן גורם ופרון, הבין את המשמעות, ונשריש אותך. עכשיו אתה יודע מה המשמעות, לעשות תגידו ממש מדופלח. אז מישהו זרק שכאילו זה עבר אחד שנראה שמישהו יפגע בלפיד כמו שפגעו ברבין. אז הם התחילו עכשיו למנף את זה. אתה מבין מה עכשיו עושים? שקר גדול. שעכשיו איזה אמא בית משפט העליון, היא לא רוצה לעשות ברית לאל. אבא רוצה לעשות ברית, האמא לא נותנת לעשות ברית לאל. זה הוויכוח של חודשיים. בית המשפט העליון דיינו פוסק לטובת האמא. משהו איומן. שמעת על זה? משהו מחריד, שמעתי שזה... יש עוד ארבע זוגות בדרך לבית משפט. על המקרים האלה? כן. זה, תבין, יהיה תקדים. עכשיו זה פתח, זה פתח. כן, זה תקדים.
אבא מתחנן, כלום, מי לא מוכנה, אין לו שלום. הסיפור של מי הוא יהודי, אתה לא חושב לסיפור לשנות ה-50, סוף שנות ה-50, מי הוא יהודי עם השליט, עם קצין צהב, שכולם, לא הוא, לא המשפחה שלו, לא בארץ. אתה מבין? שלא יחליפו אותה לאום יהודי. אבל אני צריך לדעת שמלכות הרשעה מהרה תעקר, ומי ששומר, יישאר. מי שלא, יעוף על טיל, זה לא מילה. מי שהקדוש ברוך הוא רוצה להפיל אותו, אז הוא אומר, שמה אני אפיל? זה בן אדם אחד שלא שמעו עליו. פה אני אגביע אותו למעלה, אחרי שהוא גבוה, אני ארסק אותו אחר כך. כמו אבא שלו. כמו אבא שלו, עלה עלה והתרסק, ככה גם הוא. בעזרת השם בקרוב. הוא בסקר שיאם אם יש בחירות הוא גמרנו. עכשיו הוא עולה, אבל הוא עולה. הוא עולה, עולה, כן. כשאבא שלו עלה, באותו שבוע, היה בחוק לישראל, את הפסוק בחוק לישראל היה, לפני שבר, גאון. וזה לפני שבר, לפני שהקדוש ברוך הוא רוצה לשבור, אז הוא מעלה אותו גבוה גבוה. אחר כך הוא מרסק אותו, מנטץ אותו לרסיסים. ככה זה... צריך קצת, כתוב והאלוקים צריך לדעת את זה, זה כלל. והאלוקים יבקש את הנרדף. והאלוקים זה פסוק בקהלת. והאלוקים יבקש את הנרדף. זאת אומרת שכשיש רודף ונרדף, תדע לך, הקדוש ברוך הוא יש לו פריבילגיה מיוחדת לנרדף. והמדרש אומר בפרשת אמור, לא רק אם רשע רודף צדיק, האלוקים מבקש את הנרדף, אלא אפילו אם צדיק רודף רשע, צדיק רודף רשע, אם זה לא במילה דשמיה, אם זה לא בדברי, שהוא מוכיח אותו על דברי שמיים, אלא סתם יש לו סכסוך, וצדיק רודף רשע, תדע לך, אלוקים יבקש את הנרדף. אלוקים, מידת הדין, אלוקים יבקש את הנרדף. שפת אמת היה אומר, מה זה אלוקים יבקש את הנרדף? מה זה לשון יבקש? מה הוא מבקש ממנו? אז הוא אומר, זה... ועוד חסידי, אומר, אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא מבקש? סבלנות. אתה נרדף, אתה אומר, מה? רוצים אותי, תציל אותי. הקדוש ברוך הוא גם מבקש ממך משהו, תחכה בסבלנות. הסבלנות הזאת היא קצת תחכה, תראה איך הכל בסופו של דבר, אני פותר לך את זה עם כל מה שצריך. טיפה סבלנות. זה הסבלנות. אלוקים יבקש את הנרדף, תדעו לכם. עם ישראל לאורך כל הדרך היה נרדף. לאורך כל הדורות. סבל מגלויות, סבל מעלילות, סבל לאורך כל הדורות. מי שניצח בסופו של דבר, אנחנו שיושבים ולומדים. אנחנו ניצחנו. הבינו שעכשיו זה בא מתוכנו, כאילו. זה נכון, זה... כואב על כמה, פי כמה וכמה. נכון, זה נכון, אבל זה לא אומר שזה לא... הישועה בוא תבוא, עין בעין יראו בשוב השם ציון, הישועה תבוא. יום גאון אמר להם... ברשת ביתו דיבר, הביאו את זה. מי? יורם גאון. זמן, הוא חילוני, הוא זמן, הוא עושה משירות ציון כאלה. הוא איזה זמן שהוא פוצה, אז... יש לו בית בשכונת אבו. יש לו תוכנית כאלה ברשת בית, הביאו כאלה שהוא ישמע בגלל כל הגזרה של הגיוס. הוא לא דתי בכלל. הוא אומר כאילו, מה הם חושבים? מי שמר על עם ישראל שהיה בגלות? הטנקים, המטוסים, מי שבא, החיילים, מי שבא עליהם? כולם התחדו והם נשארו. מי שבא עליהם? אז מה הם מנסים לעשות פה? מה הם חושבים שזה כאילו הצבא שלנו זה מה שישמור עליהם? הצבא זה לא מה שישמור עליהם. הוא אומר, אני מדבר בתור אחד חילוני, הוא חילוני, בתור אחד חילוני. מי ישמור עלינו? מי שמר עלינו בגלות? טוב, זה עוד יהודי שהניצוץ היהודי דולק אצלו. בסדר, בוא נראה עוד משנה אחת. אומרת המשנה, מאימתי מותר אדם? מה? משנה דלת. מאימתי מותר אדם ניקח ירק ומוצא שביעית, מי שעושה את זה לו, עשה המחיר, מותר האחיר. רבי תיר לקח ירק במוצאי שביעית מיד. כן. ממתי מותר לקחת ירק במוצאי שביעית ממישהו שהוא חשוד על השביעית? אם יש איזה בן אדם שאתה חושד בו, אולי הוא עבד בשנת השמיטה, אולי הוא עבד במטעים שלו, והוא בא אליך עכשיו עם
עם ירקות, ירק, ירקות, מה? אתה לא יודע, הוא אומר לך, לא, זה של שנת השמיטה, זה של השנה השמינית, אל תדאג. אתה יודע, הוא חשוד. מה שיעשה? אם אתה מותר לקחת רק מוצאי שביעית, מה שיעשה כיוצא בו, מזמן, מה? נכון, שיעבור זמן כזה, שבשנת השמיטה, שבשנה השמינית, זה זמן שיכול לגדול. כמה זמן לוקח לירקות לגדול, לפלפלים? לשלושה חודשים? גם בירקות? חודשה, איך? זה גם בירקות והכל? גם בירקות, כן. כשאתה מתחיל אחרי לקיטת, מה אכפת? כן, אבל יכול להיות שהוא ליקט את זה, הוא ליקט את זה בשנה, בשנת השמיטה. ככה, זה יוצא מאשר... הוא איבד את זה, זה עבד. שנה וארבע, זה יוצא שנת השמיטה ועוד יותר הרבה יותר. אלא אם כן אתה יודע שאתה לא חשוד, אתה יודע שאתה לא עושה. מי המחשוד? לא, אני אומר, ממתי מותר לקחת מהחשוד? איפה כתוב חשוד? אני אומר. לא, מה זה קשור לחשוד? הם אמרו והם. אבל ביודע שנלקטו בשמינית מותרים. זה בירק הזלין על המטר לכיתה. חשד שהוא נלקט את זה בשמינית או שהוא בכלל איבד את האדמה? אם זהו בשמינית ולקטו אותם בשמינית. אין דבר. אני אכל לכיתה. לא. אולי זה לכיתה אם אתה שומע שאתה גובר את הכללים של קדושת מיר ומשת מיר. אבל אז אם ככה אם אתה יודע גילי, אם אתה יודע שהירק הזה נלקט בשנה השמינית אז אין בעיה. אבל איך יכול להילקט? נלקט בשנה השמינית. אבל הוא משטר, הוא כל הגידול שלו נלקט בשנה השמינית. גם כן, לא טוב. פילים שזרעת בשנת שישית. סור. הם גדלים על השיח לבן? נכנס לשביעית, הוא מותר לך פירות בשביעית. וגם בשמינית לפעמים. אין, אתה לא יכול לקנות בשוק, אתה לא יכול לקנות באף מקום עגבניות אחרי השני שקודם. לא, באותו כמות כמו שאתה רוצה, זה לא גודל לבד. לא, זה לא גודל לבד, וגם זה הגידול שלו ארוך, זה שלושה חודשים, ארבעה חודשים. גם פלפלים שלושה חודשים. כן, פחות. נכון? אבל מה אנחנו חושדים? שהבן אדם איבד את האדמה בשביעית, עבד, או שהוא לקט את זה בשביעית? או שאיבד בשנת השמיטה, או שלקט את זה בשנת השמיטה, והוא משווק את זה בשנה השמינית, משווק את זה בשנה השמינית, הוא אומר זה עכשיו. עכשיו אני יודע, אני יודע עכשיו, לא יודע מה, דג את השם. מה? אני רואה בן אדם, אחרי ראש השנה, שבשנה השמינית, הוא כותב את הפלפל, סתנו, אתה יודע אבל אם הוא עבד על זה, או שזה גדל מאליו, או משהו כזה. זאת אומרת, הוא לנהוג בזה קדושה שביעית, מה החשד פה לבד? רק על הלקיטה או גם על העבודת אדמה? חשוד, כי מה שאתה אומר, הוא רוצה שמישהו אחר גידל, ואיך פתאום יש לו מלפונים אחרי שבועיים. זה? זה מה שהוא איבד, אתה מסביר? אבל למה שזה יעשו? כי הוא שבא בשביל. אז מה אכפת לי שזה יותר בשביל? אבל הרופאים אחרי לכיתה, גם בשנה השישית, כי אתה... לכיתה בגלל שכל התאים מסודרים, זאת אומרת, לא שעזרה לך בשביל, כבר עשית את כל ה... טוב, לא ברור לי. ואם יש עובד יותר מחיר, מה זה? אז הוא חייב, זה בגלל בסדר, לא? זה לא דגן צריך לסדר שבוע.
טוב, נבדוק את זה בלי נדר מחר. נמשיך את ההלכה הזאת מחר, זה ההלכה שצריכה עיון. טוב, יש לנו מניין? יש. רבי חנינא בן הקשה אומר, מוכר הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם דרך מצוות שנאמר ה' חפיץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.